שלום לכם. לכל פוליטיקאי יש צוות יועצים קרוב שעליו הוא סומך ושאיתו הוא מתייעץ. הצוות הזה נקרא צוללת. השבוע אנחנו נהיה הצוללת של הפוליטיקאי שמסרב לקבל את הכלל בפוליטיקה, לא כל מה שחושבים אומרים, והוא משלם על כך מחיר יקר. שר הביטחון לשעבר משה בוגי יעלון. שלום לטל שלו, שלום לרוני רימון ושלום לטל אשכנזי. שלום. אנחנו נהיה הצוללת של השר לשעבר שמנסה להעביר מסר ליברל אינו בהכרח שמאלן. המסר הזה לצערו אינו עובר. משה בוגי יעלון. בסוף השבוע קראו לו למשרדו של משה בוגי יעלון. חשוב לנו להחזיר את בוגי למרכז המפה הפוליטית, מועמד לצמרת הפוליטית. ומצבנו כרגע לא משהו, הם אומרים. זה נכון, השבתי. מצבכם לא משהו. בוגי אינו כוכב פוליטי, הוא צריך לזהור על יד כוכב אחר, וזה לא המצב כרגע. ואני שואל אתכם, האם בכלל יש לנו טעם לקחת את הפרויקט הזה, האם יש דרך להחזיר את בוגי למרכז המפה הפוליטית? טל שלו. אני חושבת שהטעות היסודית של בוגי הייתה בהתפטרות אז... מהכנסת. בהתפטרות מהכנסת, בהתפטרות מהליכוד. אם הוא היה נשאר בליכוד, היינו במקום אחר לגמרי היום, בין אם זה היה כשר חוץ או בין אם זה היה כחבר כנסת מן השורה. צריך רק להשוות אותו לגדעון סער, שעזב בערך על אותו רקע ונמצא במקום אחר לגמרי בסקרים, הוא בעצם המועמד המוביל לראשות הממשלה. כי הוא היה מקום אחר בפוליטיקה. אז זאת טעות היסוד ושעליה צריך לפצות. אפשר לעבוד, אבל אפשר לעשות משהו איתו בעניין הזה? צריך לעבוד איתו כדי בכיוון החיבורים, פחות בכיוון האישי. היו הרבה טעויות. אז קודם כל אני מסכים עם טל שעשה טעות שהתפטר מהכנסת, אבל אני רוצה לתת לבוגי שתי אקסיומות, שתי הנחות יסוד שמהם אפשר, שקודם כל אפשר לעשות. תן לנו תקווה לחוזה הזה. אז התשובה היא כן, קודם כל אפשר לעשות. אחד, הוא צריך להבין שמספר אחד הוא לא יהיה. שתיים, הוא צריך לחבור עם מישהו. על זה נוכל לדבר בהמשך התוכנית. רוני. אני חושב ששני הטלים צודקים בקטע שבו... אני חושב שבוגי יעלון לא יכול לשחק במגרש שנקרא פוליטיקה בלי להיות פוליטיקאי. ועד עכשיו הוא היה אנטי-פוליטיקאי. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות... אתה לא יכול לבוא לפילרמונית ולהגיד, היתרון הגדול שלי זה שאני לא יודע לנגן, אוקיי? זה לא עובד, הדברים האלה. אתה צריך להיות פוליטיקאי... יש לנו סיכוי ללמד את בוגי לנגן? לא. קודם כל הוא יקש, הוא לא ילמד לנגן, יתרה מזאת. אני חושב שכאינדיבידואל, כאדם בודד, כמפלגה בודדת, להערכתי, אין לו סיכוי גדול. זאת אומרת, האיש הבודד לכנסת לא יעבוד. לא יעבוד. אוקיי. בואו נראה את התחלת הפרשה, אולי זאת לא התחלה, אבל מהרגע ששמנו לב, אלאור עזריה. היה תחקיר ראשוני כבר ביום 50, תוצאה מאוד ברורה, לצערי, של חייל שסרח. ואז חקירת מצח מתקיימת. ומאז מניפולציות. אני אומר, צריך לחנון את החייל הזה. על מנת גם להראות לחיילים שלנו שהם הולכים לקרב ונמצאים באירועים כאלה, וזה הם לא אירועים פשוטים, אנחנו מגבים אותם, אנחנו צריכים לתת לו חנינה. זה פחות ממה שעשו הגורמים בשבק בקו 300. יש שטיפת מוח מרובת שקרים, יזומה על ידי פוליטיקאים בעיקר, וקבוצות כאלה ואחרות, להאשים את הרמטכ"ל, להאשים אותי, כאילו חרצנו את דינו של החייל. אני לא פתחתי בחקירה, הפצ"ר, לא דיברתי איתו מאז ועד היום על הנושא הזה. הרמטכ"ל לא השפיע על החקירה. לכן כל הסיפור הזה הוא עלילת דם. מנחם לזר עבור פאנל פוליטיק שאל עבורנו, איזה ציון היית מעניק למשה בוגי יעלון על כהונתו כשר ביטחון? טוב 44%, בינוני 24%, גרוע 21%, בסך הכל 68% מעניקים לו ציון לא רע. יעלון יצא נגד החייל אלאור עזריה, כמו שראינו עכשיו, כבר בשלב הראשון. האם זה היה נכון מצידו? היה נכון 35%, לא היה נכון 57%. לא אוהב לעסוק בהיסטוריה. זו החלוקה של השמאל ימין במדינת ישראל. אבל עדיין, זהו, עדיין, תכף נדבר על עניין של ליברל, ימין ושמאל. האם מבחינתו אז הצעד הזה, ואני שואל איתך, רוני, היה נכון? לחלוג ולומר, קרה משהו ערכי שזעק לשמיים. בוא נגדיר רגע את המילה נכון, אוקיי? קצת... לקרוא לו חייל שסרח, אני זה חייל שסרח. אני מבין. בוא נגדיר את המילה נכון. אם יש משהו ערכי... אני חושב שזו הייתה טעות מכל הבחינות. אתה לא יכול להקדים בתור שר ביטחון את כל החקירות ואת כל הפן המשפטי, אוקיי? זאת דעתי. אבל נניח שהוא רצה להגיד משהו ערכי.
אתה צריך לחשוב, האם, אם אתה רוצה להיות פוליטיקאי, אל תגיד את זה. אם אתה רוצה להיות דבק בדרכך, בלי שום קשר לתוצאות ולשאת בתוצאות, אז תגיד. אז הוא אמר, והוא חטף. גל. אני חושבת שיש פוליטית, זה היה לא נכון. אבל יש גם תמונה שהיא קצת יותר רחבה. העובדה שבוגי ובזמנו הרמטכ"ל, כמה שעות בלבד אחרי האירוע הזה של אלאור עזריה, התייצבו ואמרו שמדובר בחייל שסרח, היא מנעה מהאירוע הזה להפוך לתקרית בינלאומית שהייתה יכולה לרדוף אותנו עד עצם היום הזה. אנחנו כמובן מסתכלים פנימה, מבחינה פוליטית זאת באמת הייתה טעות, ובמיוחד כשראש הממשלה נטש אותו אחרי קצת זמן. אבל מבחינה בינלאומית, וזה לא מדברים על זה כל כך. העובדה שהיה ברור שצהל יוצא נגד ההתנהגות הזאת, זה מאוד מאוד מנע מהתקרית להידרדר ולייצר משבר הסברתי. מכירים את התמונות האלה. כולם יודעים מה היה באלאור עזריה. ברור, אין פה שאלה מה היה. מה בעצם היה נורא שבא שר ביטחון באירוע שהוא תקרית קשה מאוד, ואומר את הדברים חד וחלק באופן ברור, כי כל מי שראה הבין. מי אמר שזה נורא? אני חושב okay. שהוא עשה נפלא. אני חושב שהחיים הם לא רק פוליטיקה. Okay. ויעלון נקט פה עמדה ערכית. הוא הפסיד אולי חלק מהדברים, אבל הוא הרוויח הרבה מאוד, הרבה מאוד יושרה, הרבה מאוד מעמד ציבורי בקרב מחנה שהוא יותר ליברלי. אני רוצה להגיד אבל עוד דבר. בואו, שורה תחתונה. אלאור עזריה הוא חייל שסרח ברב רבו סרח. כלומר, הוא הורשע בדין, יישב בכלא, הכל בסדר. זה נכון, אבל הוא חייל צדק. של כולנו, לא, ואולי אבל, לא אבל צריך שורסקי, לרוץ. אנחנו כולנו היינו בצבא, ואנחנו יודעים, היה תחקיר ביטחוני, גם הרמטכ"ל וגם בוגי דיברו אחרי התחקיר הראשוני, היה ברור לכל אחד שהוא חייל שסרח מאוד. ואני חושב שהוא טוב עשה שהוא ביטא את העמדה הזאת. זה, רגע, שנייה, זה באשר לזה. עכשיו, תשמע, אין ספק שהוא שילם איזשהו מחיר פוליטי. אבל בוגי, אנחנו לא נשנה אותו, בוגי הוא אדם ערכי, הוא אדם גם שמוכן, הרי מה זה הנכונות לשלם מחיר פוליטי עבור עמדה ערכית? יש לה גם כן משקל מסוים. המחיר הוא כבד. בסדר, המחיר הוא כבד, ועדיין אני חושב שיש לו בהחלט מקום בכל הספקטרום הפוליטי, הוא צריך למצוא את החבירה הנכונה, ואני חושב שהוא גם צריך להמתין עם זה לעוד קצת עד שיהיה מועד בחירות, אבל עדיין בקטע הזה אני לא חושב שהוא הפסיד את עולמו. באלטרנטיבה, תכף נגיע לראשות ממשלה והובלת מפלגה, אבל באלטרנטיבה בין לדחוף את העמדות הפוליטיות שלו, המדיניות שלו, שהן ימין לגמרי, לבין לדחוף את העמדות הביטחוניות שלו, הוא צריך לעשות איזו בחירה? אני חושב שלא. בעיניי, ביטחוני ומדיני זה חד ערכי. זאת אומרת, הוא ימני, הוא מגדיר את עצמו כימני. לומר בקול רם, אני ימני, שיהיה ברור לכולם. אני ימני, כי אתה רואה, אתה בטח תגיע תכף לשאלות, אתה רואה שלפי השאלות, הציבור חושב שהוא מרכז שמאלה. תכף נראה את זה, כן. זה לא בגלל העמדות המדיניות ולא בגלל העמדות הביטחוניות. אתה ממליץ לו לדחוף את העמדות המדיניות ביטחוניות שלו? אני חושב... להעביר אותם? אני חושב, תראה, תלוי, לפי דעתי זה תלוי בחיבורים. אנחנו עכשיו צינים לחלוטין, אנחנו עוסקים פה במה כדאי, לא במה ראוי, אלא במה כדאי. זאת אומרת שעד שהוא לא חובר לא לצאת החוצה... הוא צריך להחליט, אני ראיתי פה לפי הסקרים אחר כך ש... תכף נראה. יפה, אז לפי הסקרים, העם חושב שהוא יותר מתאים למרכז שמאל. אז אם עכשיו הוא ילך מאוד ימינה, אז הוא יאבד גם את הימין וגם את השמאל. הוא צריך לבחור, אני מסכימה, אבל אני חושבת שדווקא אני כן חושבת שהגיע הזמן שהוא יציג תוכניות מדיניות. למה שלא ילך עם מה שהוא חושב? שילך עם מה שהוא חושב, רק שלא יערפל את זה. אנחנו שומעים אותו מדבר על הצוללות, שומעים אותו מדבר על אלאור עזריה. לא שמענו אותו מציג באמת איזושהי תפיסת עולם עדיין שעל גביה הוא רוצה לרוץ. עכשיו, אם אנחנו יכולים להתווכח אם מתאים, אבל זה הזמן לעשות את זה. זה הזמן, כן, בניגוד למה שרוני אומר, כן לצאת החוצה ולתת תפיסת עולם ביטחונית מדינית. לפי דעתי. לא רק להישאר בביטחוני. כי כרגע הוא נראה כמו משקיף מהצד, שמביאים אותו כדי לפרשן את נתניהו, או כדי להיכנס בנתניהו, וזה לא נראה, לא ברור בדיוק מה הוא מציע פרט לזה. תכף נראה את העניין של נתניהו. לומר או לא לומר? אני חושב שהתשובה היא לא, התשובה היא לא. קודם כל, יש, אנשים יודעים שבוגי הוא אדם ימני בדעותיו, אנשים, ומצד שני יודעים שהוא... שרוני אומר, לא כל כך יודעים, אבל תכף נראה את זה. אנשים מבינים את בוגי. אני חושב אבל שבוגי צריך להסתכל נכוחה על המפה הפוליטית. יש היום שלושה אלקטרונים חופשיים שהם חסרי דמות ביטחונית במפלגתם. גם אבי גבאי, גם יאיר לפיד וגם כחלון. זה הבזאר הטורקי שהוא צריך לעשות עכשיו, ולשם הוא צריך לפנות. ולכן הוא לא צריך לקלקל לעצמו עם תוכניות בשלב הזה. לא לדבר. אחרי שיחבור לאן שיחבור,
הוא צריך לשמור על המניות שלו עדיין במחיר גבוה, הוא צריך להישאר רלוונטי, ואני חושב שבסך הכל הוא עושה את זה, מדי פעם הוא מבליח באיזו הופעה כזאת או אחרת, שיהיה קצת פחות הזוי, שיהיה קצת יותר ריאלי, יותר רגליים. לא ללחוץ בעניין המדיני. הוא צריך לעבוד על מחיר המניה האישית שלו, בקרב שלושת הקונים הפוטנציאליים שלקחתי בהם. כן, אני רוצה רגע להתחבר לטל, אם הוא יגיד את העמדות המדיניות ביטחוניות שלו, אף אחד מהקנדידטים שהוא מנה לא יקבל אותו. אני מסכים. ואני גם חושבת שהמניות שלו בירידה. אני חושבת שככל שהזמן עובר, הוא לא הביטחוניסט היחיד על המדף, וככל שהזמן עובר, המניות שלו בירידה, ולכן אני חושבת שהוא באיזה נקודה שהוא צריך לבחור לעשות משהו. בואו נראה אבל את הקמפיין שהוא מוביל בנושא הצוללות, וגם נגד השחיתות השלטונית, יש לומר, באומץ רב. הודעתי לראש הממשלה כי אני מתפטר מהממשלה ומהכנסת ונוטל פסק זמן מן החיים הפוליטיים. אין לי כוונה לעזוב את החיים הציבוריים והפוליטיים במדינה ובעתיד אשוב להתמודד על ההנהגה הלאומית של ישראל. מצאתי עצמי לאחרונה במחלוקות קשות בסוגיות ערכיות ומקצועיות עם ראש הממשלה, מספר שרים וכמה חברי כנסת. לצערי הרב, השתלטו על מדינתנו וגם על תנועת הליכוד גורמים קיצוניים ומסוכנים המטלטלים את הבית ומאיימים לפגוע ביושביו. כל עניין כלי השייט והמספנה הגרמנית הוא עניין מזוהם, מעורבים בו אינטרסים שהם לא טובתה של מדינת ישראל. יהיה כתב אישום בפרשת 3000? אם לא יהיה כתב אישום, אז אני אצא למערכה ציבורית. לספר את הכל. נשאל שלנו מאוד פשוטה, הוא יוצא לקרב חזיתי all the way, מול ראש הממשלה, גם בפרשת הצוללות שבכלל לא ברור, ובכלל בעניין השחיתות. האם זה נכון פוליטית לצאת מול ראש הממשלה, ראש הימין? תראה, אם הוא הולך לאחת מהמפלגות שטל מנה קודם, זה בוודאי נכון, משום שהם אופוזיציה לראש הממשלה, אוקיי? אם הוא רוצה, נניח, באיזושהי דרך לחבור לאיזושהי מפלגה ימנית, אולי אפילו, נניח, בתקופה של אחרי נתניהו, נניח, לחזור לליכוד, אסור לו לעשות את זה. מה אתה חושב? מה אתה ממליץ לו? תראה לי לאן אתה הולך? בוא נגיד ככה, אנחנו עכשיו ציניקנים לחלוטין, אין ערכים, אין כלום, הכל כדאיות. בכדאיות, לפי דעתי, היום המחיר שלו, מחיר הקנייה שלו הרבה יותר גדול באזור המרכז ולא בימין. זאת אומרת, המדיניות הזאת ללכת מול ראש הממשלה היא נכונה. היא נכונה מבחינתו. אני חושב שבליכוד הוא שרף את הגשרים. כלומר, להערכתי הוא לא יכול לחזור לליכוד, הוא לא יכול, גם בפריימריז, בקרב מתפקדי הליכוד, אני לא מאמין שהוא יצליח להיבחר, כי הוא גם לא יכול להיכנס על משבצת של חדש, כלומר, הוא ותיק וכל זה. דעתי, שם הגשרים שרופים, אני חושב שהוא מבין את זה, והוא לא מבין את זה, אז אנחנו אולי צריכים להיות אלה שיסבירו לו. אני בהחלט חושב שהאופציות שלו, כמו שנקבתי קודם, והוא באמת צריך להיות עסוק עכשיו בשמירה על התדמית שלו כאיש רציני, בקרב המקום, בקרב האלקטורט שלו, לתקוף את ראש הממשלה זה בסדר גמור, זה בונה אותו, צריך לעשות את זה אבל באמת באופן ענייני. כלומר, זה צריך להיות לא סתם באופן מתלהם, לא כללי, אלא לבוא ולהיות מוצדק. למשל, משהו תקף אותו בצוללות, הוא יצא די טמבל מול המשטרה, אמרו לו, רגע, אם יש לך מה להגיד, אז תגיד. ואז המשטרה אמרה, בכלל העדות שלו אין אליך. אז הוא צריך לצאת בדברים האלו, הוא צריך להיות חד כתר ולהיות צודק תמיד. לפני, יש מנחם נזר בדק עבורנו נושאים נוספים. איזה ציון היית מעניק למשה בוגי יעלון על כהונתו כשר ביטחון? אלא, זה כבר אמרנו, סליחה. השר לשעבר משה בוגי יעלון אמר כי נתניהו מושחת, לא ייתכן שלא היה מעורב בפרשת הצוללות. האם אתה מסכים עם דבריו? מסכים 46%, לא מסכים 42%. אמרת פחות או יותר חלוקה ימין-שמאל. כן, הוא מצא פה נקודה טובה. סליחה, הנתון הזה הוא תעודת עניות של ראש הממשלה. כי חלק מהימין גם... ברור, יש פה 46%, שזה רוב, מסכימים עם האמירה של בוגי יעלון, היא לא קשורה לבוגי יעלון. אבל אותו מספר לא אכפת לו שיש חיתות, שימשיך להיות מושחת. זאת שאלה על ראש הממשלה, היא לא שאלה על בוגי יעלון בכלל. שאלה נוספת ששאל מנחם לזר, האם משה בוגי יעלון מתאים להיות ראש ממשלה? מתאים 18%, לא מתאים 66%. זה גבוה למדי, שלונסקי, זה גבוה למדי. גדעון סער לא מקבל את המספר הזה, אפרופו. הציבור פחות או יותר. אין אף אחד שמקבל את המספר הזה, חביבי. לא מתעלף ממנו כמועמד לראשות ממשלה. הכיוון הוא לחבור למישהו. נכון. אני חושבת שבסיפור של הצוללות,
הוא עשה איזה טעות שזה יצר איזושהי בעיה של אמינות. כי קודם כל הגרסה הייתה שהוא פוטר, התפטר בגלל אלאור עזריה. אחר כך זה הפך להיות בגלל הסיפור של הצוללות, וגם יש את מה שטל הזכיר לגבי אז איפה היית בזמן הזה ולמה לא התראת אז. וזה גם מייצר התחושה שהוא יצא לקמפיין על הנושא של השחיתות והנושא של הצוללות. זה מייצר איזו תחושה של נקם, של תאוות נקם, של חמיצות. של ניסיון לעלוב בנתניהו. להוריד לבל בעניין הזה. לדעתי צריך להוריד לבל בעניין הזה. זה ברור דבר אחד, אני מסכים איתך לגמרי, זה ברור לכל בר דעת, שאם לא היה עניין של ליברמן רוצה להיות שר ביטחון, אז היום בוגי יעלון היה עדיין שר הביטחון של מדינת ישראל עם הצוללות. אוקיי. פשוט מה מאוד. זה, מה זה אומר? זה אומר שכל העניין... אז הייתה טעות, לא. אבל היום כבר מבחינת ימין אומר, אין לו מה לדבר. תראה, זה אומר דבר נורא פשוט. אתה לא יכול לבוא היום, כשאתה היית בתפקיד, להגיד, הייתה שם שחיתות איומה ונורא כשאתה שר ביטחון. אז אחת מהשתיים. או שתתפטר על זה ותגיד, חברים, אני לא מוכן לקחת את האחריות של עניין הצוללות כי זה היום ונורא, או שלא תדבר על זה. לא, אבל הוא אמר, עקפו אותי, חתרו מתחתיי, אני לא ידעתי בכלל. זה נראה לא טוב היום. זה לא נראה, זה לא נראה טוב. ולכן הוא צריך לבחור קייסים, יש מספיק קייסים במדינה היום שהוא צריך לבחור אותם ולהצטייר כאדם מצד אחד מאופק, רציני, יסודי, הוגן, הגון, ישר, כל הדברים האלה זה דברים שנדבקים לו בסך הכל. אני לא בהכרח מסכים. לא לעשות לנו את היציאות, לא רוצה להגיד, הרבע הזויות האלה. אני חושב, דרך אגב, אני חושב שהציבור לא עושה את ההבחנות שאנחנו עושים פה באולפן הזה. תכף נראה את זה בסקר. הציבור הרלוונטי לא כן עושה, רוני. לא, אני חושב, לא, להפך. אני חושב שהציבור של המרכז מאוד מבסוט מזה ששר הביטחון לשעבר, בוגי יעלון, תוקף את ראש הממשלה בעניין הצוללות. לפי דעתי, לא עושים את ההבחנה הזאת, איפה, כן היית, לא היית. אחרי שהמשטרה והפרקליטות אומרים שהוא לא חשוד, יש עם זה סוג של בעיה. אני חושב מבחינתו. לא, הציבור הזה של המרכז החליט שנתניהו מושחת, לא משנה מה העובדות, ויש אחד, בוגי יעלון, שהיה שם ותומך בזה, מבחינתם זה מצוין. זאת אומרת, אתה אומר, לך על העניין הזה. כן. אוקיי, בואו נראה את התגובות בעולם הפוליטי. באופן טבעי, הם לא, בימין מאוד לא תומכים בבוגי יעלון. בבקשה. ללשון המעטה. אני מניח שאם בוגי יעלון לא היה מתבקש לעזוב את משרד הביטחון ולעבור למשרד החוץ, לא היה מתפתח מה שהוא קורא משבר האמון בינינו, והוא לא היה מתפתח. I must say that I'm truly sorry that Bogi Yaalon is leaving the government and the Knesset. But I also must say that I don't really understand his decision to leave. I believe that it is good that every once in a while we have a defense minister who doesn't come from the military establishment. יש כאן החלטה של אדם שאומר או שאחזיק בתיק מסוים או שאני עוזב את הממשלה. לא לכך אני מצפה ממי ששם את הערכים כדבר מרכזי, לפחות בדברים שהוא אומר, לצערי, לא כך במעשים. אני חושב שהם יכלו, חלק מהאנשים שמופיעים שם יכלו לשבת גם פה באולפן, עם אותם דברים. השאלה אם זה נכון גם הפוך, דרך אגב. אתה רוצה? איך היית ממקם את בוגי יעלון מבחינה פוליטית? זה מעניין. ימין, 30%, מרכז, 30%, שמאל 28%. זאת אומרת... הוא באמצע מאוד. הוא לא באמצע. לא, יש פה כנראה בלבול בין ליברליות ועמדות מדיניות. הוא נתפס באמצע. לפי דעתי... אם אתה מחבר, סליחה, את המרכז עם השמאל, זה כמעט 60%. אבל מי מחבר את המרכז עם השמאל? המרכז 30, שליש, שליש. מה המשמעות? ופה אני מבקש להתייחס אחרי זה. שכנראה שאתה ליברל ערכי, אתה נתפס כשמאלן. לגמרי. צריך להבין את הדבר הזה. אחת הבעיות של מדינת ישראל באופן כללי. למרות שבמקרה של בוגי צריך להגיד שהוא מפאיניק מהבית, ומלכתחילה תמיד היה איזה מין בלבול לגביו. הוא היה קצת נטע זר הקיבוצניק שהגיע לליכוד, ולכן מלכתחילה זה לא בדיוק לא גדל בבית בגין וז'בוטינסקי. מבחינת ההתנהלות קדימה. מה נכון יותר מבחינתו של בוגי יעלון לעשות? אם לחזור לפוליטיקה בבחירות הבאות, האם לרוץ ברשימה עצמאית 11%, לחבור למפלגה קיימת 61%, לא יודע 28%, ונחבר עוד שאלה, לאיזה מפלגה הכי מתאים לו להתחבר? יש עתיד 34%, המחנה הציוני 27%, כולנו 18%, היתר זה מספרים זניחים, זאת אומרת, הכיוון הכללי, אם לרוץ ביחד עם מפלגה אחרת, אבל העניין הזה של לעשות בידול, הציבור לא מצליח להבין
אם אתה ליברל, אז אתה מזוהה כשמאלן מרכז. האם הוא צריך לזוז מהעמדות הליברליות שלו? מה הוא צריך לעשות? אני לא חושב שהוא צריך לזוז. אם יש דבר אחד שהוא עקבי לגביו כל הדרך, זה באמת העמדות הערכיות הליברליות האלה, שיש ציבור, ואנחנו רואים את זה, שמעריך את זה. הוא רק צריך באמת אולי להפסיק לדבר על הימין כמקום שאליו, שממנו הוא שואב את בסיס הכוח שלו, ובאמת להתחבר. ואנחנו רואים בסקר שהחיבור זה האופציה כמעט הכי, הכי מומלצת. אין לו באמת אופציה אחרת. חיבור פחות או יותר למרכז, ולהוריד לבל... מבין האופציות, אני דווקא חושבת שאם מסתכלים קדימה... המחנה ציוני קיבל פה הרבה, זה מדהים יותר מכולנו. הליכוד לא הופיע פה בכלל, דרך אגב. הליכוד זה לא אופציה. אבל דווקא אני חושבת שאם מסתכלים קדימה, אז דווקא האופציה של כולנו וכחלון היא מעניינת. בגלל שאם בוגי כן רוצה יום אחד לחזור לליכוד, וכן שואף יום אחד להגיע מהליכוד לראשות הממשלה, כחלון הוא השותף הפוטנציאלי הכי טוב שלו מבין האנשים, בגלל שהוא בן אדם שגם יש לו בסיס כוח עדיין קיים בליכוד, ואם ביום שאחרי ביבי, כחלון ובוגי אולי יצליחו לחזור לליכוד. ללכת עם גבאי או ללכת עם לפיד, זה הסוף של בוגי, הוא לעולם לא יוכל לחזור לליכוד. גם לעניין הזה וגם לעניין נוסף של ליברל ימני. על זה בדיוק אני רוצה להגיד. הבידול של, של בוגי צריך להיות, אתה יכול להיות גם ליברל וגם עם עמדות ימניות. אין עוד כאלה בפוליטיקה, וזה סוג של בידול יפה. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר. הוא צריך לחבר את הליברליות שלו עם אי שחיתות. כלומר, הוא צריך לבוא ולהגיד, הימין, זה נתמך בלכאורה גם בעובדות בזמן האחרון, הימין נוטה גם לעשות שחיתות או לעשות דברים כאלה. יש הרבה תופעות כאלה בקרב הימין. כן, והליכוד היא מפלגה... כן, ברגע שנשרפו הקשרים עם הליכוד. הליכוד היא מפלגה שקצת איבדה את הדרך בסוגיית היושר האישי. אני... אין איש חולק על זה שבוגי הוא אדם ישר וזך. אז הוא צריך לחבר את הליברליות שלו עם יושר ועם תקינות פוליטית, ולקחת את כל הסיפור הזה כבידול. אני עדיין ימני בדעותיי, דהיינו, לא שתי מדינות, להיכנס בערבים, אבל לא זה הדבר המרכזי. אבל זה צריך להיות בדיוק הבידול שלו, ולכן הוא גם יכול להשתמש בזה כמשהו שמגדיל את הערך שלו, חוץ מהיותו ביטחוניסט, רמטכ"ל לשעבר, שר ביטחון לשעבר, שזה סוג של, אם תרצה, ערך חזק. בוא נסכם רגע, ימני, מתון, אבל ליברל. ליברל, ישר, הגון. רוני. השאלה... וגם המלצה, לאן ללכת? בדיוק. השאלה היא, לאן בוגי יעלון חותר? זאת אומרת, לפעמים, כשאתה חותר להיות ראש הממשלה, מפה... סוכם על כולנו שרשות ממשלה תוריד את זה מעל הפרק. אבל הוא עצמו חותר. לא, זה אנחנו פה להציע לו. אם אתה חותר להיות ראש ממשלה, אתה עושה בדרך טעויות, כי יכולת לקבל תפקידים מאוד יפים, אם היית מוותר על החלום להיות ראש ממשלה. ולכן, אני חושב, זאת אומרת, בשביל להגשים את החלום שלו, הוא צריך להתחבר לכולנו. אבל בשביל להגשים מטרה ריאלית, כלומר להיות שר בכיר, נניח לחזור להיות שר ביטחון או משהו מהסוג הזה, אני הייתי מתחבר ליש עתיד. משום שאני חושב שיש לו שם סיי, יש לו שם עמדה, הוא שר ביטחון לשעבר, במסע ומתן כזה או אחר, אני מניח שכשתהיה תחרות בינו לבין... אני לא פוסל את זה, אבל אני חושב שליש עתיד יש איזשהו אפיל יותר מרכזי מאשר מרכזי ימני אפילו. יותר בדיוק, זאת אומרת... וחסר לה גם אולי ביטחונית. חסר לה, ואני חושב שגם מבחינת הימניות, זה יותר מתחבר ליש עתיד מאשר למפלגת העבודה. אם הוא הולך עם מפלגת העבודה, אז הוא זורק לפח את כל הימניות שלו. אז בכלל הוא נאמין לו שהוא הימני מחכה. באלטרנטיבה, בין כולנו ליש עתיד. ולוסיף על מה שרוני אמר, זה לא יתפס כאופורטוניזם. אני מסכים שצריך ללכת ליש עתיד, זו האופציה הטובה ביותר, שאני חושב שזה גם נכון ליאיר לפיד. אבל אם הוא הולך ליש עתיד, זה יתפס פחות כאופורטוניזם פוליטי, מאשר אם הוא מתחבר לאבי גבאי. לכחלון זה נראה באמת לא ברור מה יהיה עם כחלון בבחירות הבאות, או ביום שאחרי ביבי נתניהו. ולכן זה נראה אופציה יותר סולידית. בואו נראה, ארץ נהדרת כרגיל מזהה את המוזרות הנעימה של בוגי יעלון, יחד עם בנט, בואו נראה. אז מר יעלון, רבים תקפו אותך על קריאתך למצות את הדין עם החייל, גינו אותך על כך שאתה לא רואה בו גיבור. אני בטוח שגם אלה שהפגינו מול בית הדין הצבאי וצעקו מדינה של קוקסינלים, איכלו לאור אלר שבץ במוח ועשו לברנו טגניה... לא היו רוצים שהצבא שלנו יתבהם. תגידו לי, אנחנו השתגענו או מה? אני לא מבין, אני לא יושב פה, אוקיי? ואתן שיטילו רפש בחיילי צה"ל.
צריך כמוני להטיל רפש ברמטכ"ל או בשר הביטחון. מה לעשות שבצה"ל יש פקודות ובצה"ל יש נהלים? בסדר. במצב של מלחמה לא עובדים עם נהלים, עובדים עם לייקים. אתה לא תלמד אותי מה זה מלחמה. אני הובלתי חיילים בשדה הקרב. לא מרשים אותי, אני הובלתי אזרחים לגור בשדה הקרב. אוקיי, אנחנו לקראת סיום. ימין או מרכז, ליברל או ליברל ערכי או פוליטיקאי, נגד ביבי או להוריד את הלבל של הלהבות? אני חושבת שהוא צריך להוריד קצת את לבל הלהבות נגד ביבי, להמשיך לדבר על הערכים שהוא מאמין להם, אבל בעיקר הצעד המשמעותי זה להתחיל עם עצמו, להתחיל להתכוונן לאן הוא חובר. הרעיון הזה שיש איזה מין מפלגה אמורפית, שאנחנו לא ראש ממשלה ולא לבד. להתחיל להקל פנימית ולסדר את האסטרטגיה העתידית לפי זה. אגב, עוד תוספת לעניין הזה, לבד או עם מפלגה? להקים מפלגה או לרוץ לבד? לא, הוא ניסה להקים איזו אופרציה, אני חושב שהוא לא צריך להמשיך בעניין הזה, אני חושב שהוא צריך, הוא יכול לתקוף את ביבי, אבל שזה לא יראה כאובססיה שלו כל היום ביבי ביבי, אלא הוא צריך לעשות את זה ענייני. ולכן אני אומר, הוא צריך להישאר בתודעה, יש לו מה להגיד, שיגיד את דעתו בענייני היום, בענייני השעה, כן מדיני, לא מדיני, כלומר שעולות סוגיות שניצאות במחלוקת, שיגיד את דעתו, שיהיה מצפן מוסרי, שיישאר רלוונטי, והכי חשוב, שיתפס כאדם שקול והגיוני ולא כאיזה אוף מוזר. זר, הזוי, ימין או לא. והוא היה על הגבול הזה. הוא צריך לשמור על הימניות שלו, שלא תהיה ימניות קשה, והוא צריך לחתור, אם בסופו דבר לא יסתייע לו עם לפיד, יכול להיות שלפיד לא ירצה, ילך לגבי, ילך לכחון, זה גם אופציות טובות, אבל אני חושב שהאופציה הכי טובה היא אכן לבנות את עצמו כך, שללפיד יהיה קל ויהיה לו רצון לעכל אוי. אותו. אני מסכים לכל מילה שטל אמר. אבל לבד או עם מפלגה, להקים מפלגה או בכלל? תראה, אני לא יודע מה מסתובב בראש של אוקיי, אנשים. קצר, בבקשה, כן. אין, להערכתי, אין תוחלת למפלגה כזאת, גם אם okay, הוא יצליח לבד. לעבור את אחוז החסימה. לבד. אוקיי? Okay? לכן הוא חייב, לפי דעתי, כמו שאמרתם קודם, מתון. לעשות אקזיט, ללכת למקום הכי טוב, להיות ליברל, להיות אחראי, להיות קצת ימני, זה הכל. אוקיי, okay, טוב, תודה רבה. אני אפטר מהיוניקלו. נכון, נכון. ביחוד בקיץ. סיימנו, בשבוע הבא נהיה כאן עם לקוח אחר. תודה, להתראות.